אנחנו חיים כאן ואוהבים לחיות כאן. זה הבית שלנו ואלה החיים שלנו. ואפילו שהרבה פעמים קשה, אין לנו מקום אחר, טוב יותר. אז מה חסר כדי שיהיה לנו יותר טוב? פשוט להוסיף טוב. הטובים היא יוזמה שצמחה על רקע גל הטרור האחרון. הורים רבים חששו אז לשלוח את ילדיהם לגנים ללא מאבטחים. בין לילה קם מוקד טלפוני ארצי ומערך התנדבות לשמירה והבטחת גנים. אלפי מתנדבים נרתמו ליוזמה ומילאו את הארץ בתחושות של ביטחון, חום והדדיות. מאז הטובים המשיכו לעשות טוב במגוון דרכים, עם קמפיינים של הסברה למען ישראל שסחפו את הרשת במיליוני צפיות, עם אזרחים שהתנדבו לעזור במשטרה, עם סיוע להורים שכולים מול ניצולי שואה, ועם הפעלות חווייתיות לחיבור ואיחוד במכללות, בארגונים, בבתי כלא, בחברות פרטיות, במרכזי ויצו ונעמת, בחגי העדה האתיופית ובמעגלי שיח וחוגי בית ברחבי הארץ. אנחנו רק צריכים להיפרד מאותם מסכות, מהציניות היומיומית שעוטפת אותנו. כל אחד מביא את שלו ויש לנו פה משהו משותף. אני שמחתי שיש אנשים, יש להם מחשבה שאנחנו יכולים לעשות שלום. פשוט לכבד אחד את השני בנחת, כאילו לא בכעס. מעגלי השיח וההקשבה מילאו את הלבבות בחום ותקווה. אנשים מרקעים שונים, עם דעות שונות, התחילו להרגיש קרובים, כמו במשפחה אחת גדולה. אבל העשייה ההתנדבותית והמעשים הטובים ברחבי הארץ לא התחילו עם הטובים. הרוח הפועמת מאחורי היוזמות הללו הוא ארגון קבלה לעם בראשותו של הרב דוקטור מיכאל לייטמן. לייטמן הוא דוקטור לפילוסופיה, מקובל והוגה דעות בעל מוניטין בינלאומי שהוציא לאור 70 ספרים שתורגמו ל-22 שפות. הוא נפגש תדיר עם מנהיגים ומובילי דעת קהל, כותב טורי דעה באתרים שונים ומוזמן להתראיין ולהופיע בערוצי תקשורת רבים ברחבי העולם. How does he get better? על ידי זה שנתחיל לאהוב זה את זה. ויש לי כ-2 מיליון תלמידים בכל העולם שאנחנו נמצאים בכאלו יחסים. וזה אפשרי. כולנו רוצים שיהיה פה טוב. הפעילות שלנו לאורך השנים מוכיחה שזה אפשרי. It's like everybody's changing to become one big family. Faut que tout le monde commence à se réunir comme nous. Ein unbeschreibliches Gefühl, mit so vielen Freunden von der ganzen Welt verbunden zu sein. Quello che si prova qui, sentire il senso di connessione, di unione è meraviglioso, è meraviglioso. Not any nations or religions, only a real love. Давайте будем бороться за любовь. Everybody that's here has felt this great warmth of the Israeli heart open to all of us. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לעשייה. הטובים מבית קבלה לעם.